אז אנחנו כאן בלב גבעת שאול, ירושלים, והיום חלוקת חסד למשפחות, לאלמנות, ליתומים. כל משפחה מקבלת תבנית ביצים, קמח, עופות, שימורים ושמן ומיץ ענבים, וכל הטוב הזה הולך להגיע למשפחות בעזרת השם בשעות הקרובות, יחולק אליהם עד הבית בזכות הארגון, בעזרת השם. אני מברך את העוזרים בחלוקה, שהקדוש ברוך הוא ירחיב לכם בפרנסה שפע גדול ועצום בלי גבול, שתמשיכו לעשות כהנה וכהנה בלי גבול. השם יברך אתכם בכל מכל כל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. שלום שלום, תודה רבה על הארגון, בעזרת השם שנתן לנו מתנות ומזקקים. תודה רבה על הכל, תזכו למשוות, חג שמח. השם ישמח אתכם, תודה רבה על כל התרומות שלכם. אתם לא יודעים כמה אתם שמחים יהודים עם הלב הטוב שלכם, עם הנתינה שלכם. שיהיה לכם רק טוב, השם יתברך ייתן לכם פרנסה בשפע גדול, בריאות איתנה לכם ולמשפחה, ותהיו תמיד מהמשפיעים. השם מברך אתכם כמו שאתם שמחים אותנו, השם ישמח אתכם פי מיליון. הנה אפשר לראות כבר, והעופות ממתינים בערימה אחת כדי שהם יישארו קפואים. זה מה שמקבל את כל משפחה. אז אנחנו כאן באמצע, והגיעה עוד סחורה, יש עוד משפחות, העופות, ויש פה כבר סלים שהם מוכנים, אפשר לראות, ופה כבר התחילו לשים גם את המיץ ענבים בשביל המשפחות. הצטרפו אליהם גם ביצים וגם עופות. תורים טובים, אנחנו כאן בהכנות לקראת החלוקה. חלק מהדברים כבר הגיעו, תכף יגיעו עוד עופות ועוד דברים נוספים. נסדר את הכל בשקיות. Think and make sure to share it because other people need to learn too.